ברוכים הבאים, שמי דר ואלמו, גר במעלה אדומים, אני מחליף את ראש העיר ליום אחד. אני מתרגש לעמוד כאן מולכם ולתת הזדמנות לחברים שלי להשמיע את קולם. הזדמנות להוביל שינוי ולקדם שוויון. היום יש יום חילופי שלטון לבני נוער צמיד. זו מתנת הפרידה הטובה ביותר שיכולתי לקבל לקראת סיום תפקידי כאן כראש עיר. בני הנוער נפלאים, כמובן הם צריכים מיוחדים. היום הם יחליפו את הנהלת העירייה ואת רשות העיר כמובן. דרבה הוא היום ראש העיר שלנו, והם ילמדו על מה עושה העירייה למען התושבים, כיצד היא עושה את הדרכים לפעילות שלה. ואני מקווה מאוד, כמובן, אני מקווה מאוד שבני הנוער הנפלאים האלו יהיו חלק מהקהילה שלנו, מעורבים בקהילה שלנו, לעזור ולסייע לפיתוח הקהילה. היום אני מחליף אותו, זו זכות גדולה שלי גם, ואני אדבר איתו היום כנראה, ואני אעסק את היכולתי ליום אחד. אני מאחל לראש העיר הצלחה רבה. הייתי רוצה לדבר איתך על חוגים שהתקיימו כאן בעיר. תודה רבה על המפגש איתך. כן. את ממש מקסימה. מתרגשת ביום הזה כי אני גם לקחתי חופש. אני מתרגשת להחליף את גיא יפרח. אני, קודם כל אני שמח, אני עכשיו סתם ככה פה נמצא ליד סגנית ראש העיר מיטל, אנחנו עכשיו הולכים לעבוד, והיא הולכת לקבל כמה החלטות בעיר חשובות שמעניינות אותה. ואני רוצה להגיד לה תודה, כי היא מרגשת אותנו מהבוקר, והיום הזה, יום שאנחנו מקדישים אותו לאוכלוסייה צמיד בעיר, זה הפך להיות מסורת של יום חילופי שלטון, ואנחנו נמשיך לקדם את האוכלוסייה הזאת, כי מי שלא מטפל באוכלוסייה הזאת לא באמת יכול לנהל עיר. אי אפשר להתעסק רק בדברים שנוח להתעסק בהם. ואנחנו בשבוע הבא נשיק את מרכז צמיד החדש בשכונת נופי הסלע, מרכז מדהים, וכמו הדירה של מרלי, שמיטל נמצאת שם, אנחנו נקים עוד דיור בתוך הקהילה עבור אוכלוסיית צמיד, ואני מקווה שיהיה לנו יום מוצלח. ממש ממש מרגש. אני באופן אישי אותי החליפה אישה בשם טלי, שיש בה כל כך הרבה, גם הרצון לתת וגם באמת סיפור חיים לא פשוט, ולמרות הכל היא באמת הצליחה להתגבר על הכל, ובאמת יש לה שאיפות גבוהות, עשתה תואר והיא השראה באמת. אז אני מאוד מקווה אצלנו בשלוחת מתנס החדשה של נופי הסלע, שיש במרכז לבעלי צרכים מיוחדים, שבאמת נוכל להגשים יחד את החלומות האלה. בעצם תודות לכל מי שיושב כאן, שהיכולת שלו לבוא ולאמר, אני רוצה לקחת חלק בפעילות הזאת, אני רוצה לקחת חלק ביכולת להוביל איזשהו שינוי בתחום הזה, זה בעצם הדרך להוביל את השינוי. זאת השליחות שלנו. לא סתם, בהובלת ראש העיר, אנחנו מקימים מרכז צמיד בשכונת נופי הסלע, מרכז, אני חושב שהוא ראשון מסוגו. אני הלכתי לנציגה להיות פה המתנס החדש ב-07, לצרכים מיוחדים, וזה כיף להיות נציגת לצרכים מיוחדים. היום היה לנו הזכות שהתחליף את מפקד התחנה, יפתח אורי, בתפקידו ביום חילופי שלטון שבעצם מתבצע היום לאנשים עם צרכים מיוחדים, ובאמת באמת אני חושב שהיה לנו יום מיוחד בזה שהיא חוותה ממש מה שמפקד תחנה מרגיש וחווה ועובר בין המשרדים. היה לי מאוד מרתק להיכנס לעולם המשטרה אירועים שקורים בעיר או בכללי, על הצורים, על הכל. מאוד מעניין אותי אקשן ולפתוח התנדבות לצרכים מיוחדים במשטרה, וזה קורה בקרוב. היות והבנות מאוד מחוברות למשטרה ואוהבות המשטרה, והתכנון שלנו באמת להרחיב את זה מעט, ואנחנו רוצים לגייס אותם עוד השנה כמתנדבות מן המניין יחד עם השוטרים,
לתחנת מעלה אדומים. תעשי ותלכי תלמדי ותראי איך ברגע רגע כובשים את העולם, תצרכי, תשתקי, רק תבואי, בואי חזרי אליי.